הסיפור הזה במשרד הבריאות טענו פעם אחר פעם בפני בית המשפט שהם לא מצליחים למצוא את ההסכם החתום עם חברת פייזר לגבי חיסוני הקורונה, ואפילו לא ידעו להשיב אם הוא בכלל נחתם. התנהלו תמועה שרק הולכת וגוברת, כי אחרי פנייה של חנו ואובני בעניין הזה, ההסכם נמצא, הוא אפילו חתום. כן, מיכל, באמת סיפור תמוע מאוד שאנחנו מפרסמים כאן הערב. במסגרת עתירה שמתנהלת בימים אלה בבית המשפט המחוזי בירושלים, התבקש משרד הבריאות להציג לבית המשפט את ההסכם שנחתם עם חברת פייזר. הוא מסדיר את העברת המידע האפידמיולוגי בעניין חיסוני הקורונה ממדינת ישראל לחברת התרופות. זה הסכם שעותק שלו פורסם לציבור בשנה שעברה, כשחלקים ממנו מושחרים, ובעותק הזה לא מופיעות חתימות, לא מצד משרד הבריאות ולא מצד חברת פייזר. העותרת, עמותת ערנות לזכויות אדם, פונה לבית המשפט לאחר שמשרד הבריאות לא ענה במשך חודשים ארוכים לבקשת חופש המידע שהיא הגישה, ובעתירה הזאת מנסה העותרת לברר את מידת האותנטיות של אותו עותק שפורסם בזמנו לציבור. אלא שאז טוען משרד הבריאות בפני בית המשפט טענה מדהימה. בואו נראה על המסך מתוך פרוטוקול הדיון. כך אומרת עורכת הדין אחווה ברמן, שמייצגת מטעם הפרקליטות את משרד הבריאות: לא מצאנו הסכם חתום, חיפשנו בכל המקומות הרלוונטיים, לרבות לשכת המנכ״ל והלשכה המשפטית, חיפשנו במקום בו צריכים להיות הסכמים. וכאן, מיכל, לא נגמרות הטענות המתמיהות של משרד הבריאות, כי עורכת הדין גם אומרת בפני בית המשפט שהמשרד לא מצליח לענות על השאלה האם ההסכם הזה בכלל נחתם. בואו נראה את הדברים. נערך בירור מקיף מול גורמים רבים. בשל חילופי הממשלה והגורמים הרלוונטיים במשרד, לא עלה בידי המשרד לאתר האם נחתם ההסכם או לא. אז בשלב הזה, מיכל, מגיעים לידינו המסמכים של העתירה הזאת, ואנחנו פונים למשרד הבריאות כדי לקבל תגובה, ואז תוך פחות מיממה, מהר מאוד, הפלא ופלא, נמצא ההסכם חתום. במשרד מציגים בפנינו את החתימה של פרופסור חזי לוי, מנכ"ל המשרד דאז, ומגישים לבית המשפט תגובה מחודשת ואת ההסכם החתום. אז ההסכם על פניו נמצא, עדיין לא ברור מדוע טען משרד הבריאות מלכתחילה את מה שטען בפני בית המשפט, וזאת התגובה שמוסרים לנו שם היום. במשרד הבריאות מבקשים להדגיש כי הסכם שיתוף הפעולה בראיות אפידמיולוגיות נחתם במקור מול חברת פייזר, קיים במשרד, והעתקו החתום הועבר לבית המשפט. המענה הראשוני שניתן לבית המשפט לא היה צריך להימסר כפי שהוא, ועל כך אנו מצרים. תודה רבה, בזכותך. תודה, נועם.